שלום, שמי ליאור, ואיתי נמצאת כאן יובל. היי יובל. שלום. ומה שאנחנו כרגע מציגים בפניכם זה עבודה שיובל הכינה. יובל היא בכיתה ה' היום. עבודה שהיא הכינה יחד עם עוד שתי תלמידות במסגרת שיעור במדעים. עבודה על מערכת השמש. אז כפי שניתן לראות, המשימה שלהם הייתה לבנות את מערכת השמש, ואנחנו יכולים לראות כאן את כל הכוכבים שמקיפים את השמש. אז בואו קודם כל נעבור גם על הכוכבים קצת יותר לעומק. חשוב לציין שהכוכבים הם גם בסדר שלהם וגם בגודל שלהם ואפילו בצבע שלהם, נכון יובל? נכון. אוקיי, אז כמובן שיש לנו כאן את השמש. השמש היא הגדולה ביותר. מאיזה חומר הכנתם אותה? מחומר שנקרא דף. זה, כן, דף הוא חומר קצת קשה. הנה, אני דופק על השמש, וכמובן שהשמש היא צהובה. ובואו נמשיך כבר לפי הסדר מהשמש, איך שזה הולך ככה בעיגול עד הכוכב הזה. אז ליד השמש יש לנו כאן כוכב קטן שנקרא כוכב חמה. כפי שניתן לראות, זה כוכב בצבע אפור. מאיזה חומר הוא עשוי? הוא עשוי מפלסטלינה. פלסטלינה, אוקיי. וליד החמה נמצאת נוגה. ונוגה היא בצבע צהוב כתום כזה? צהוב נכון? כתום. אוקיי. והיא מאיזה חומר עשויה? היא עשויה גם מדס. גם מדס. ויש לנו כאן את כדור הארץ. כדור הארץ נמצא קרוב לנוגה, אפשר גם לראות את המרחק שלו מהשמש, וזה באמת הגודל של כדור הארץ. אנחנו נתעכב רגע קצת על כוכב של כדור הארץ. אז קודם כל אפשר לראות את הגודל שלו ביחס לשאר כוכבי הלכת של מערכת השמש. הוא עשוי מפלסטלינה, אני מניח, נכון? לא, הוא עשוי מדס והירח עשוי מפלסטלינה. אוקיי, אוקיי. אז הנה כדור הארץ והירח לידו, ואני רואה שממש עשיתם כאן ים ויבשה, ממש כמו שכדור הארץ אמור להיראות. אני אנסה לצלם אותו מכל הצדדים, זה ממש נראה כמו כדור הארץ אמיתי לחלוטין. אז כן, אנחנו רואים שליד כדור הארץ נמצא ירח. אז הנה כוכב המאדים, שכשמו כן הוא בצבע אדום, ואפשר גם לראות את הקרבה שלו אל כדור הארץ, ואפשר גם לספר שיש כבר חלליות, אמנם ללא בני אדם, ויש כבר חלליות שנוחתות על המאדים. המאדים מאיזה חומר עשוי? גם מדס. אוקיי. וליד המאדים יש לנו את כוכב צדק, שהוא כוכב יחסית גדול. הגדול ביותר מבין כוכבי הלכת. אוקיי. והצבע שלו הוא צבע סילאי כזה, אני יודע, חום. חום לבן. חום לבן. וליד כוכב צדק יש לנו כוכב שבתאי, וכוכב שבתאי ידוע בזכות הטבעות שלו. הטבעות, נכון. איך עשיתם את הטבעות? במנקי מקטרות כאן. עשינו פה את החיבור ועמדנו ככה. אמן. וליד כוכב שבתאי יש לנו כאן את כוכב אורנוס. אורנוס. והכוכב הבא הוא כוכב נפטון. והנה יש לנו כאן עוד שני כוכבים אחרונים. אחד זה כוכב פלוטו, וכוכב האחרון במערכת השמש שעשיתם זה כוכב אריס. אריס. ואני רואה שגם שמתם כאן אסטרונאוט. אז זו העבודה שלהם, ועכשיו אנחנו גם נראה לכם עבודות נוספות של ילדים נוספים שהגישו את העבודה במסגרת תערוכה שהם הציגו בבית ספר. אז תודה רבה לכם בינתיים על הצפייה. ביי ביי. ביי.